רצינו להקים לילדים שלנו מרחב חינוכי, קהילתי, חברתי, שיש בו אקלים של סובלנות, של רב תרבותיות ושל שוויון. הוא פרויקט בגן השני. مين أصحابك في البستان؟ آدم مكة وكل أصحاب. שהמפגש עם האחר יהיה המובן מאליו בשבילם. אתה לומד גם ערבית? וכיף לך ללמוד ערבית? השונות היא קיימת כמובן בין ילד לילד, אבל גם בין קבוצה לקבוצה. בעצם הגן הזה נותן נקודת מבט שווה לכל הקבוצות. הילדים חווים את העולם כשוויוני לפחות כאן בתוך הגן. בחרתי להכניס את הבן שלי לגן, כיוון שאני מאמינה שהוא יהיה אדם שלם יותר, אדם פתוח יותר, ויותר מכיר וחשוף למגוון שיש. وشتت جدتي ماذا جدتي؟ סבתא. بكل قوتها واشد لم يقطعوها. רכישה של יותר משפה בגיל הרך מקילה על רכישת שפות בעתיד, ובעיקר מפתחת גמישות קוגניטיבית לילד שמטביעה את חותמה על ביטוח הכישרונות והמיומנויות של הילד. מן החלון, פרח עציץ. כל היום הגן היציץ. כל חבריו שם בגן. הוא לבדו עומד כאן. מה קרה לפרח? הוא עצוב. למה? בגלל שהוא לבד. בגלל שהוא לבד הוא עצוב? מישהו פעם הרגיש ככה כמו שהפרח מרגיש, לבד? פעם אני נשארתי לבד עם אחותי, זה קרה מזמן, שהייתי בת 4.5 והרגשתי משעמם. החשש והפחד שהזהות של הילד אולי תלך קצת לאיבוד או תתבלבל, בעצם אין לה מקום, כיוון שרק למדנו שעם ההיכרות, עם האחר ועם ההתקרבות, הזהות היהודית שלו הולכת ומתחדדת. השאיפה שלנו היא שהמוסד הזה יצטיין בפדגוגיה החינוכית שהוא מעניק לילדים, בשירות שהוא נותן להורים, ובערכים שהוא מאפשר לילדים שלנו לגדול בתוכם. יפה, מי מצליח לשמור כיסוי משקל? אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם הנהלת הגר ועם הצוות החינוכי, וכהורים אנחנו מרגישים שיש לנו את היכולת ואת האפשרות להשפיע על העתיד של הילדים שלנו ועל החינוך שלהם. לאיזה עוד הגעת? צעדי, נכון, צעדי. תודה רבה למון. הגן עשיר באנשי צוות. יש בו 2 גננות, סייעות, אנשי צוות שמתנדבים. התפקיד שלי זה לפגוש את הצוות באופן עקבי. כך יש תשומת לב לכל סוגיה שעולה. עצם העבודה העקבית המתמשכת עוזרת לשמור על הצוות רענן, קשוב וחם, שמח ומאוד רלוונטי לאיפה שהילדים נמצאים. אנחנו מנסים ליצור באמת איזושהי קהילה שיש בינה יחסים של הדדיות ויחסים של עזרה ותמיכה ושותפות. ומה זה יתאים לי? החינוך חייב לתת מענה לדבר הזה, למקום הזה של הרב תרבותיות. והגן הזה נותן את המענה. אנחנו רוצים להעמיד כאן סטנדרטים חינוכיים חדשים בדרום.